חברים, כאן עבד בסרטון מיינקראפט הישרדות פרק 1. היום תרצנו לשרות סדרת מיינקראפט הישרדות. בוא נתחיל. ווד, כן, זה טוב. ווד, אמן. Alright, let's go. Wood, speed running. כן, ציוד, הכנו ציוד בסיסי, פטיש מאבן, פטיש מווד. להרוס את זה. לחפש הנה סטון, להרוס את זה. להשיג סטון, כן, כמובן, let's go. I'm running off time here. אוקיי, let's stone. Alright, let's go. Alright, come on, let's go. Take one. And let's shoot and up CC. What wood? I need stone, I need more! Alright, let's זה מספיק סטון, זה היה לנף. להשיג more wood, אני אצטרך את זה להרבוס. אצטרך את הווד הזה, לעתיד. לא יודע מתי, אחרי אני אצטרך את זה. let's go. בוא נלך. פול דמג'. אנחנו באוקיינוס הגדול. איירון! let's go. תראה להציג את האיירון. תפוק. הנה. לא יודע מה, כאן ביטרית. כמה. חברים, ביאר פריסט איירון, האיירון הראשון והיחיד שמצאנו. אחלה סטירת התחלה. תנו גם כן. I need it. אני אחקור תביא את זה מבי פעם הבאה. let's go. תביא את זה נחקור כאן בפרק הבא. מי יודע? בוא נפס. בואי נלך לריב מהעיניים. I need this code. כן, תראי מה שזה לא עומד להיות רק על מיינקראפט או פורטנייט או כל דבר. הרעיון אני אומר כבר סלטאי, הרבה משחקים שונים. משחקים טובים או לא טובים, טרנדים או לא טרנדים. לא משנה מה, זה הרבה משחקים. it's like signal lag inside. Alright, come on. Let's go. Second the call, now we can live. I'll make food. משנייה להרחיב את האזור הזה ואני אחזור אליכם. כמו שאתם רואים, הרחבתי את זה, הוספתי דלתות, אין תסתכלו. על התקום מבפנים, יש בו הכל, תנורים, תיבות, רק רגע, אל תשים את זה. רגע. חזרתי, כמו שאמרתי, הרחבתי, תסתכלו, תיבה, קרפטים, מטען, תנורים. פעימה טוב, אני חושב בנימה, הסרטון הראשון, אך מטרת לייקים מלהגיע ל-13 לייקים. בואו נראה אם נסלח, בנימה הזאתי. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.